ישראל התברכה במיקום גיאוגרפי מיוחד כגשר בין יבשות, וכתוצאה ישירה מכך בטבע עשיר מאוד בשטח קטן יחסית. בעבר היה עולם חיות הבר של ישראל עשיר הרבה יותר, אבל גם כך חיים איתנו בחלקת הארץ הקטנה הזאת לא מעט יונקים, זוחלים ועופות. אנחנו לא תמיד רואים אותם, אבל הם כאן. מגוון המינים מרשים, ובחלק מן המקרים אוכלוסיית חיות הבר מונה מספרים מרשימים ביותר. בנוסף לנתוני הפתיחה הטובים שהעניק הטבע לאזור הגיאוגרפי שלנו, חשוב לציין שהמצב הקיים הוא גם פרי עבודה מאומצת ורבת שנים של רשות הטבע והגנים וגופים אחרים לשמירת הטבע, בתחומי החקיקה, האכיפה, המחקר, ההסברה ויותר מכל, בעבודת שטח יומיומי מאומצת ועקבית של פקחי הרשות בכל חלקי הארץ. השטח הקטן של ישראל צריך להספיק לכולם ולכל השימושים. הגידול המתמיד באוכלוסיית המדינה מחייב הקצאת שטחים רבים לעבודות תשתית, פיתוח, בנייה וחקלאות. מדיניות התכנון בישראל מנסה להתמודד עם הקונפליקט הבלתי נמנע בין הצרכים ההולכים וגדלים של האדם לבין ההכרח לשמור על הטבע. יש לנו רק אגם אחד והרבה דייגים. כל דונם של שטח חקלאי מעובד מתחרים הרבה פיות ומקורים רעבים. ישראל, כך מתברר, היא מדינה אחת קטנה ודיירים בה הרבה. כך למשל היעלים אוהבים מאוד את העלים הירוקים במטעי קיבוץ עין גדי, ומגדלי העדרים ברמת הגולן צריכים להתמודד גם עם חיבתם היתרה של הזאבים לבשר עגל רך. דרושים איזון ואחריות, והחובה להבטיחה מוטלת על האדם. על מנת להבטיח יבול איכותי, החקלאים מרססים את השדות כנגד מחלות ומזיקים. זה מותר לפי החוק וזה בסדר. אבל כשנעשית הרעלה בזדון הגורמת למותם של מחרסמים, נגרם נזק בהיקפים גדולים בהרבה. הדורסים בתורם, בדרך הטבע, עטים על המחרסם הקטן ברעב גדול ואינם מודעים לרעלים שבגופו. התוצאה הבלתי נמנעת, קטלנית והרסנית. לפקח של רשות הטבע והגנים נותר רק לאסוף עשרות בגרים של דורסים משדה אספסת אחד. במקרה אחר של הרעלה בזדון זוהם נהר הירדן, אחד ממקורות המים החשובים במדינה, והדבר הביא למותם של אלפי דגים גדולים וקטנים כאחד. בשביל חתול הביצות, מהטורפים היותר נדירים בנוף ארצנו, פגר הדג הצף על המים עושה את השגת המזון לקלה יותר. קלה, אך קטלנית. חתול הביצות ימות בייסורים קשים. חומרי הדברה וכימיקלים מסוגים שונים הם חלק מהחקלאות המודרנית, אבל השימוש בהם חייב להיעשות בדרך מושכלת ורק על פי חוק, חוק התווית. שימוש זדוני במינון יתר גורם לנזק בלתי הפיך בשביל חיות הבר התמימות המשלמות על כך בחייהן. הנה מקרה בוטה של הרעלה זדונית שבו ניסו חקלאים עבריינים לפגוע באוכלוסיית הזאבים בגולן. הם השאירו בשטח הפתוח פגר מורעל של פרה. הראשונים שניזנו מהפגר היו תנים שהורעלו על לא עוול בכפם ויסיימו את חייהם בשעות ארוכות של סבל גדול. גם הנשרים שניזונו מהפגר המורעל שילמו על כך בחייהם, וזה רק צה הקרחון של הנזק התוצאתי מהרעלה הזדונית. גם אם העבריינים יתפסו, יועמדו לדין ויאנשו, ספק רב אם אפשר יהיה אי פעם לאושש את האוכלוסיות הנפגעות ולהשיב את המצב לקדמותו. במציאות של חקלאות מודרנית, השימוש בחומרי הדברה הינו בלתי נמנע, אבל הוא צריך להיות מושכל ועל פי חוק, כדי שאפשר יהיה להילחם במזיק, לשמור על היבול, תוך כדי צמצום הפגיעה באדם, בסביבתו ובחיית הבר. נכון שלעיתים קרובות יש קונפליקט בין החקלאות לחיות הבר,
אבל הרעלה מכוונת אינה הפתרון והיא עבירה פלילית ופשע הפוגע בחיות הבר ובנו. מתברר שיש הרבה דרכים להפריד בין חיות הבר ליבולים החקלאיים. גדר גבוהה משאירה את היעלים מחוץ למטעים של קיבוץ עין גדי. ספירות חזקות מבריחות את הקורמורנים מבריכות הדגים. אקדח זיקוקים מגרש את להקת האגורים מהשדה הפתוח, ואפילו הצבת דחלילים עושה את העבודה. כלבים מיומנים מרחיקים את הטורפים מהעגלים, והכל עובד בלי טיפה אחת של רעל. מבחינתנו, וזה צריך להיות גם מבחינת כל מי שהטבע יקר לו, הערלה ושימוש בחומרי הדברה הוא ברירת המחדל האחרונה. צריך לחפש את הפתרונות האחרים של שימוש בשטח בצורה שגם הציבור, גם החקלאי וכמובן ערכי הטבע יוכלו להתקיים. פקחי רשות הטבע והגנים נמצאים בכל מקום על מנת לאכוף את החוק, אבל הם שם גם על מנת לחלוק ידע מקצועי רב המצוי ברשותם ולהציע פתרונות מועילים לחקלאים. כך למשל, הצפה של מחילות מחרסמים או חשיפתם על ידי מחרשה תאפשר ללהקה רעבה במיוחד של עופות אוכלי נברנים לחסל את המזיקים לחקלאות. ודוגמה נוספת להדברה ביולוגית, התקנת תיבות כינון לתנשמות. הדורסים הליליים על אלה חרוצים ויעילים במיוחד, ובאזורים בהם עודדו החקלאים את כינון התנשמות ירד מספר המחרסמים במטעים ובשדות באופן דרמטי. והבונוס הגדול, אין פגיעה בחיות הבר של ישראל. מתברר ששיתוף פעולה בין פקחי רשות הטבע והגנים לבין החקלאים מביא למצב בו הכל יוצאים נשכרים. רשות הטבע והגנים פועלת יד ביד עם החקלאים לצמצום הפגיעה הדדית ולקיום משותף. אני קורא לחקלאים להימנע מהרעלות ולהשתמש נכון ועל פי החוק בחומרי הדברה. יש פתרונות לנזקי החקלאות ואתם מוזמנים לפנות לפקחי הרשות ולקבל מהם סיוע וייעוץ. אני קורא לציבור הרחב להצטרף למאמצנו למניעת ההרעלות כדי לאפשר את קיומו של הטבע המרהיב של ארצנו למעננו ולמען הדורות הבאים. הנשרים שוב ממלאים את השמיים ואת הכינים במרומי המצוקים. גורי הזאבים בגולן יונקים בחדווה. היעלים והצבעים ממשיכים להתרבות ולהעמיד על הרגליים דורות חדשים של גדיים ואופרים. להקות ענק של ציפורים יוצאות במחול גבוה בשמיים. יש לנו ארץ נהדרת וטבע עשיר, ומוטלת עלינו האחריות והחובה לשמור עליהם.